התגלה בבת אחת. זה היה בבת אחת, על זה כתוב, מדלג על הערים ומקפץ על הגבעות, שבבת אחת התגלה אור רוחני עצום ונורא על כלל עם ישראל, וברגע שהאור הזה התגלה, מיד עם ישראל, מיד פרעה אומר לעם ישראל, תצאו, אני לא יכול לסבול אתכם, כי הגויים, וכמו היצר הרע, עשית רחה, לא יכולים לסבול אור רוחני. מיד הוא גירש אותם ממצרים, אמר להם, תצאו במהירות, אני לא יכול לסבול שתהיו פה עוד רגע אחד, כי הם קיבלו שעם ישראל יצא גם האור הרוחני, ובאמת כך היה. וזה הסוד שכתוב בהגדה, והבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, אני השם. מה הכוונה, מה הדגשה של ההגדה? הדגשה של ההגדה היא על גודל האור הרוחני שהתגלה באותו לילה. שהאור הזה לא היה על ידי, אפילו לא על ידי מלאכים, ולא על ידי שליחים של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא גילוי שכינה, שהקדוש ברוך הוא בעצמו התגלה, בהערה רוחנית גדולה מאוד, ובכוח ההערה הזאת, העם ישראל יצא ממצרים. עכשיו נתבונן בעניין הזה של ההערה, קצת יותר בעומק של הדבר. נתבונן איך אנחנו מסתכלים יותר בעמקות הדבר, בבחינה הזאת של האור הרוחני שמתגלה על האדם. אפשר לראות את זה היום, אם אנחנו רוצים קצת לראות דוגמה לדבר, אנחנו יכולים לראות את זה היום, זה מצוי מאוד, ההערה הרוחנית הזאת. מתי זה מצוי? אפשר לראות. באדם חי באיזשהו מקום בעולם, בכלל לא יודע כלום, לא מתורה, לא ממצוות, אין לו שום קשר. גם הוא לא השם, אף אחד בכלל לא לימד אותו, לא חינך אותו, אף אחד לא גילה לו בכלל שום דבר על הקדושה. יום אחד הבן אדם הזה קם בבוקר, והוא מתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא. הוא בא לאשתו, והוא אומר לה, אשתי, את יודעת, אני תמיד סומך עלייך, את יודעת תמיד לתת לי עצות טובות. את יודעת איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? היא מסתכלת עליו, היא אומרת, תגיד, אתה השתגעת? מה זאת אומרת, איפה הקדוש ברוך הוא? מה פתאום אתה מדבר איתי כאלה דברים? אף פעם לא דיברנו על כאלה דברים. התחתנו, אמר, לא דיברנו על זה שאנחנו מחפשים את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לה, נכון, את צודקת, באמת אף פעם לא דיברתי איתך, אבל אני לא יודע, אני חייב לחפש את הקדוש ברוך הוא. ופתאום, האדם מתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא, וגם מה אנחנו רואים? אחרי כמה ימים הוא פגש איזה מישהו עם כיפה, התחיל להסביר לו, יש תורה, יש מצוות, קיבלנו בהר סיני את התורה. בשבוע אחרי זה שהוא התעורר לשאול את השאלה הזאת, הוא כבר עובד את הקדוש ברוך הוא כמו רבי שמעון בר יוחאי. הוא לא מוכן פחות מרבי שמעון בר יוחאי. אומר, אני במערה, זהו, אני במערה, הוא רוצה להיות הצדיק הכי גדול בעם ישראל. אם הוא מרגיש שהוא קצת פחות ממשה רבנו, יש לו תסכולים. למה משה רבנו עלה להר סיני 40 יום, היה מופשט, ואני עדיין לא משה רבנו. אני גם רוצה לעלות להר סיני לקבל את התורה. פתאום, איך זה קרה כזה דבר? הרי לפני כמה ימים אתה היית כולך לגמרי שקוע בעולם הזה, כל התאוות של העולם הזה, כל המידות של העולם הזה. הכולך היית בתוך העולם הזה, ופתאום האדם קם בבוקר, עכשיו סיפר לי מישהו שנסענו בדרך, אמר, אז היה לפני כמה שבועות הייתה חתונה בירושלים, אז אמר לי, מה זה החתונה הזאת? הוא אומר, הבחור זה בחור, הבחורה הגיעה לפני 3 חודשים, היא הגיעה מאודו. היא אומרת שהיא ישבה שם על איזה חוף באודו, והתחילה לחשוב עם מה היא עושה בחיים, ופתאום היא הבינה שלא יכול להיות שאין בורא לעולם, חייב להיות בורא לעולם, ואם יש בורא לעולם, אז בוודאי שהתורה יודעת להסביר לי את כל העניין של הקדוש ברוך הוא, מהודו, הגיעה לירושלים, נכנסה למדרשה בירושלים, והרב של המדרשייה כבר הגיע, אחרי חודשיים, הגיע למסקנה שהיא כבר יכולה להתחתן, התחתנה כבר. אז איך זה קורה כזה דבר? לא בחורה צעירה, בת 30 פלוס. פתאום היא קמה בבוקר, הלכה לחוף, מה שהיא כבר הגילה לעשות כמה שנים על החוף בהודו, ופתאום היא מחפשת את הקדוש ברוך הוא. זה האור של הגאולה. האור של הגאולה הוא פתאום מתגלה. זה היה בליל הסדר, רק בליל הסדר זה היה בעוצמה גדולה מאוד ולכלל עם ישראל. אבל היה כזאת בחינה של גילוי, זה מה שכתוב בהגדה. והיבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. ואומרת ההגדה, וזה נקרא גילוי שכינה, שפתאום מתגלית בתוך האדם, בתוך האדם, בתוך הנשמה של האדם, ואז האדם בכלל לא, אין מה להתווכח. הוא לא מתווכח, יש את השם, אין את השם, הוא יודע שיש את השם. הוא יודע את זה בכזאת ודאות,
שבכלל הוא לא שואל עכשיו, תביאו לי ראיות שהתורה אמת, רק תגידו לי מה לעשות, תסבירו לי. מסבירים לו, צריך להניח תפילין, צריך להניח ציצית, יש תפילת שחרית. אחרי שבוע ימים, זה ברוך השם שזה מצוי היום הרבה, אחרי שבוע ימים הוא כבר עצוב. הרבה פעמים פגשתי אנשים כאלה, שאלתי אותם, למה אתם עצובים? הם אומרים לי, כי אני לא רבי שמעון בר יוחאי, כי אני עוד לא משה רבנו, בגלל זה אני עצוב. והתשוקה והכיסופים. איך זה יכול להיות שאדם ברגע אחד משנה כזה שינוי גדול את החיים שלו? זה מה שאומר הבן נוערי הקדוש, זה נקרא גילוי שכינה. פתאום יורד אור רוחני עצום על האדם, ובאור הזה, מה עושה האדם? בורח ממצרים. מצרים זה המיצרים. מיצרים זה גבולות, זה סוגר על האדם. היצרה סוגר על האדם, כל התאוות, כל המידות הרעות סוגרות על האדם. ברגע שמתגלה האור הזה, האדם בלי שום מאמץ בורח ממצרים. אחר כך צריך לחזור למלחמה, לעבודה. אבל קודם כל, כבר יש יציאה אחת, מדרגה אחת של יציאה ממצרים. אז זה נקרא הגילוי של השכינה שהייתה בליל הסדר, ביציאת מצרים. ומסביר רבנו אריה הקדוש, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את זה במתנה כל שנה ושנה בליל הסדר. אנחנו מקבלים את האור הזה במתנה. לכן צריך האדם לראות כאילו הוא יצא ממצרים, זה לא אמירה באלמה, אלא באמת עכשיו אתה יוצא ממצרים. מה הכוונה אני יוצא ממצרים? אני לא, אני ברוך השם, אני גר בארץ ישראל, אני לא גר במצרים. אתה יוצא ממצרים הרוחנית, מהמיצרים הפנימיים שלך, מהאחיזה של היצר הרע, שאוחז אותך, כל אחד, איפה שהיצר הרע אוחז אותו, במידה מסוימת, כדי שלא תתבטל הבחירה, אז במידה מסוימת כל אדם יוצא ממצרים בליל הסדר. זה יציאת מצרים כללית ופרטית. באמת אנחנו יוצאים בבחינה מסוימת מהיצר הרע בליל הסדר. עכשיו נתבונן בכל זה קצת, כמו שאמרנו, קצת יותר בעומק הדברים. קצת, תמיד לפני החג, נהוג בחולון, מי שלא יודע, אז שידע, שלא יהיה מופתע, נהוג ללמוד קבלה. אז אנחנו לומדים קבלה. עכשיו, עד עכשיו למדנו חסידות, עכשיו אנחנו מתחילים ללמוד קבלה. אז בקבלה מסבירים לנו, המקובלים הגדולים, רבי שמעון בר יוחאי בזוהר ורבנו אריה הקדוש, מסבירים שבהערה הרוחנית, מה שאנחנו בכלל לא יודעים את זה ולא מבינים בזה, אבל הקבלה מסבירה לנו שיש באופן כללי, יש שלוש דרגות בהתגלות האור הרוחני לאדם. וכל דרגה יותר עליונה, יותר גבוהה מהשנייה. זאת אומרת, עוד דרגה, עוד דרגה ועוד דרגה, זה למעלה מזה. השלוש דרגות האלה הם נקראים, בלשון הקבלה הם נקראים, המדרגה הראשונה שמתגלית לנו נקראת בינה, או היא נקראת גם, יש כמה שמות. אז המדרגה הראשונה, אנחנו נגיד את השמות, היא נקראת בינה, היא נקראת אימה, היא נקראת נשמה. זה הנשמה של האדם. ויש עוד מדרגה מעל זה, והמדרגה היותר גבוהה נקראת חוכמה, נקראת אבא, ונקראת גם חיה. ויש עוד מדרגה יותר גבוהה מזה, שנקראת כתר, ונקראת יחידה, וגם, כן, וזהו, או גם יש כאלה שקוראים לזה סבא, או סבא דה סבין, סבא. אז יש אבא, יש אמא, אבא וסבא. זה שלוש דרגות, זה כינויים לשלוש דרגות רוחניות שמתגלות לאדם. ובשעה שאנחנו מקבלים את זה, זה האור שאנחנו מרגישים, בשבת, בחג, ביום טוב, אנחנו מרגישים איזה בחינה של הערה פנימית, משהו האדם מרגיש, זה לא יום רגיל, שבת זה לא יום רגיל, יום טוב זה לא יום רגיל, במה זה לא רגיל? בהערה הרוחנית. אז בימים הטובים, כל הימים טובים בשבת, טובים אנחנו מקבלים בכל זמן לפי העניין שלו, לפעמים נשמה, לפעמים אימא, לפעמים זה הערה רוחנית, לפעמים מקבלים יותר, מקבלים לפעמים אבא, זה חיה, חוכמה, לפעמים וזוכים, ולפעמים זוכים, בזמנים מאוד מיוחדים, מקבלים אפילו הערה מבחינת הכתר. ההערה הזאת היא בונה אותנו, היא עוזרת לנו אחר כך, כשאנחנו חוזרים לימי חול, היא הולכת איתנו, היא עוזרת לנו, היא מסייעת לנו בהתקדמות הרוחנית שלנו. עוד מסביר רבנו אריה הקדוש, שבכל השנה, בכל החגים, וגם בשבתות, תמיד, הרי כשנכנס יום טוב, קודם מגיע הלילה, אחר כך היום. בלילה של כל החגים, אנחנו מקבלים רק
הערה ממדרגת אימה או ממדרגת נשמה. לא מקבלים יותר, בלילה לא מקבלים יותר. אחר כך בשבת בבוקר או ביום טוב בבוקר, מקבלים גם מהמדרגה העליונה. אבל לילה הוא רק מדרגת הנשמה, לא מקבלים יותר מזה. זה כל השנה. כל השנה רק מקבלים בחינה של נשמה. גם בשבת, שקדושתו גדולה מאוד, חג שבועות וכן הלאה, מקבלים מדרגה של נשמה. יש לנו רק לילה אחד בשנה שמקבלים יותר מזה, וזה ליל הסדר. בליל הסדר, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים בבת אחת את כל הבחינות של נשמה וחיה או של אבא ואמא. זה דבר מאוד מאוד לא מצוי. לכן זה האור שהאדם מרגיש, יושב בליל הסדר, מקיים את המצוות של הלילה, מרגיש שערה, מרגיש כזה מנוע מיוחד. לכן כל מה שצריך לעשות בליל הסדר, זה לאכול את המצות ולשתות את היין ולהיות בשמחה. לא צריך להיות מוטרדים, זהו, רק להיות שמחים. ללמוד איך עושים את ההגדה, או אם יש מישהו שמסדר את הסדר, רק ללמוד לעשות את הסדר ולהיות בשמחה. כי זה כבר פועל את הכל. זה לא אנחנו עושים את זה. אנחנו רק אוכלים מצות ושותים יין. ורק גם לזכור, לסב לצד שמאל, זה הכל. העיקר זה להיות בשמחה. עכשיו, כשאנחנו עושים את המצוות ואנחנו בשמחה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את זה במתנה. זה הכל מתנה. זה מתנה של ליל הסדר. בליל הסדר מקבלים נשמה, מקבלים אמא, מקבלים אבא, מקבלים הערה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, מה שאין כן בכל השנה. לכן, זה מה שכתוב, לילה כיום יאיר זה ליל הסדר. למה לילה כיום יאיר? כי הערת אבא, או הערה של החיה, מה שאמרנו שזה הערה השנייה, זה רק ביום, זה לא בלילה. לכן ליל הסדר אין שמש, אבל זה יום, זה לא לילה. מכיוון שמצד הערה הרוחנית שלו, זה הערת יום וזה לא הערת לילה. על זה נאמר, לילה כיום יאיר. עכשיו, אנחנו קצת צריכים להתבונן, אנחנו אומרים, מקבלים הערת אמא או נשמה, אבא, חיה. מה זה אומר לנו קצת הלכה למעשה? שאנחנו נוכל להכין את עצמנו לקבל את זה. מה זה אומר לקבל הערת אמא, לקבל הערת אבא? איזה הערות רוחניות, אנחנו מרגישים טוב מזה. אבל מה אנחנו יכולים, לפי הבנתנו ומדרגתנו, מה אנחנו יכולים לכוון בזה? אומר הרב מקומרנה, בתקופתו היה, קראו לו שר בית הזוהר, היה אדם מאוד מאוד גדול, היה לו בחינה של רוח הקודש, והוא מסביר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, יש שלוש אהבות, שלוש דברים של אהבה בקדושה. השלוש אהבות שבקדושה זה אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. אומר, כשאדם מקבל את הערת אמא, שאמרנו, זו המדרגה הראשונה, האדם מקבל את האהבה לתורה. האהבה לתורה, זה, אנחנו אומרים, ותן בליבנו, ואהר עינינו בתורתך, ולמדנו מחוקיך. התכלית וההתקדמות של האדם היהודי זה, כשאדם ילמד תורה. אבל כדי ללמוד תורה, האדם צריך להרגיש שהוא אוהב את הלימוד, שהוא רוצה את הלימוד של התורה. כי אחרת זה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה ללמוד תורה. יש כזה אור רוחני שאדם מרגיש שהוא אוהב ללמוד תורה, הוא מרגיש את האהבה ללימוד התורה. ברגע שאדם מרגיש את האהבה ללימוד התורה, לא יעזור שום דבר, הוא ירוץ. לא יצטרכו להגיד לו, אתה בא לשיעור, הוא ירוץ לשיעור. אני זוכר, היה לפני כמה שנים נפטר אחד מגדולי הדור, הרב שח, זכר צדיק לברכה. אני זוכר שהיה הרב שח, זכינו קצת להכיר אותו, היינו אצלו כמה פעמים בבית, אז הוא היה יהודי, הוא היה יהודי מאוד מבוגר, הוא נפטר למעלה מגיל 90. אז כשהוא היה יותר מ-80, מעל גיל 80, הוא היה בא למסור שיעורים בישיבה, בישיבת פונוביץ' בבני ברק. ויש שם מדרגות, הרבה מדרגות, לעלות לישיבה. מהמדרכה יש הרבה מדרגות. הרב שח מעל גיל 80 היה רץ במדרגות. היה רץ במדרגות. תמיד היו תמיעים עליו. היו שואלים אותו, למה אתה רץ? מחכים לך, אף אחד לא יברח. אהבו מאוד את השיעורים שלו. אף אחד לא היה בורח. הוא אמר, אני לא מתכוון לרוץ. אני מרגיש שמתחיל להתקרב השיעור של התורה, אני רץ לשיעור הזה. הגוף שלו רץ לבד. יש כזה דבר שהוא מרגיש שעוד רגע מתחיל השיעור, אז הוא כבר רץ לשיעור הזה. כמו אברהם אבינו, שהיה רץ לאורחים. הוא ראה ערבים. הוא כל כך רעב להכניס אורחים, אז הגוף שלו כבר רץ לבד לדבר הזה. מתי זוכים לזה? מתי זוכים לזה? כשאדם זוכה לקבל את הערה, זו המדרגה הראשונה, שאמרנו, הערת אמא או הערת נשמה,
כשאדם מקבל את זה, אדם מרגיש שהוא אוהב ללמוד תורה, הוא משתוקק, ללמוד תורה, מחפש איזה ספר, איזה שיעור, איזה חבר שהוא ידבר איתו בדברי תורה. כל זה נקרא הארת הנשמה. הארת הנשמה זה האור של אהבת התורה. זה הבחינה הראשונה. הבחינה השנייה, שזה אמרנו אבא או חיה, זה המדרגה היותר גבוהה, מסביר הרבי מקומרנה, זה נקרא אהבת השם. אהבת השם, לפעמים האדם מרגיש, עכשיו שהוא לא דווקא העניין שלו, הרצון שלו, החשק שלו, זה דווקא ללמוד תורה. אבל הוא מרגיש כאלה כזה אהבה לקדוש ברוך הוא, רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, רוצה להתפלל, להתבודד. אם הוא היה יכול לתפוס את הקדוש ברוך הוא, היה רוצה לחבק אותו. מרגיש כזה אהבה גדולה בלב, הוא רק רוצה עכשיו להרגיש קרבה וקשר לקדוש ברוך הוא. אומר הרבי מקומרנה, וזה נקרא הערת הבא. הערת הבא. זה מה שרבנו הארי הקדוש אומר. בליל הסדר אנחנו מקבלים הערת אמא, הערת אבא, אנחנו מקבלים אור גדול מאוד של אהבת התורה ושל אהבת השם. זה המתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. ברגע שאדם נמצא במציאות הזאת, שהוא מרגיש בלב שהוא אוהב את השם, אוהב את התורה, כשאדם מרגיש את זה, זה הגאולה. זה נקרא הגאולה. יבוא משיח צדקנו, מה הוא יעשה? הוא יסיר את המסך ומלכות, האור של הקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. מה עם ישראל יעשה? שתי דברים. מה שישאר לנו זה לעשות שתי דברים. וזה ככה זה יהיה. זה גם כתוב בספרים הקדושים. או שנלמד תורה, או שנרוץ לשדה להתבודד, או לבית המקדש, נרוץ להתפלל שם המנחה בעזרת ישראל בבית המקדש, כי לא נרצה שום דבר. יבואו, יגידו לבן אדם, לא, תשמע, בוא, יש פה איזה עסק, מיליון דולר אתה מקבל. יהודי, יהיו מוכנים לשלם לו, שיעשה דבר הכי קטן, בקלות ישלמו לו מיליון דולר. הוא יגיד לו, הוא ירגיש שהם השתגעו, מה אתם מדברים איתי עכשיו כאלה שטויות? עכשיו אתם מדברים איתי על כסף? ומיד הוא לא יוכל להקשיב מילה אחת, הוא ירוץ. הוא ירוץ לאיזה שיעור תורה, לחברותה שלו, או לשדה, להתבודד. מדוע? כי כשהשם מאיר, זה האור של השם שהוא מאיר, זה נקרא אור הנשמה, או אור החיה, או הרבה, אימה, שזה מאיר לאדם, אז האדם רק מרגיש שהוא אוהב את התורה ואוהב את הקדוש ברוך הוא. אז פעם הוא הולך ללמוד תורה, פעם הוא הולך להתפלל, להתבודד, לרוץ אל השם. וזה מציאות הגאולה. כשהאור הזה לא מאיר לנו, ואנחנו נמצאים בקטנות, אז האדם פתאום מתחיל, פתאום הוא רואה איזה מרצדס בחוץ, מתחיל להרגיש כיסופי ואהבה למרצדס, הכיסופי ואהבה לעוגות, שניצלים, כל מיני דברים בעולם. הוא מרגיש אהבות של העולם הזה, הוא מרגיש התחברויות, התקשרויות עם העולם הזה. כל זה מדוע? כי לא מאיר אור הנשמה, לא מאיר אור החיה. אבא ואמא לא מאירים. זה נקרא אבא ואמא, כי זה האבא ואמא הרוחניים שלנו. זה בעצם אלה ששומרים עלינו. כמו שהאבא ואמא שומרים על הילדים שלהם, ככה האור הזה שומר עלינו. אז לכן עיקר האור של האור הרוחני זה אהבת השם, זה אור אבא, ואור אהבת התורה זה האור של אמא. ובאמת, מסביר לנו רבנו הארי הקדוש בזה יסוד מאוד גדול ויסוד מאוד עמוק בדבר הזה. מסביר לנו רבנו הארי הקדוש. אי אפשר להתקרב באמת, באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא, רק על ידי שתי הבחינות. אמנם, לפעמים מאיר לאדם יותר הבחינה הזאת מאשר זה. לפעמים גם האדם מצד התכונות שלו יותר אוהב עניין של דבקות, עניין של תפילה, עניין של התבודדות. אבל צריך לדעת, וגם כאלה שהפוך, הם אוהבים יותר ללמוד תורה וכן הלאה. אבל באמת צריך לדעת ששני הדברים האלה מאוד מאוד חשובים. גם אהבת השם וגם אהבת התורה. כי מדוע? כי זה מה שאנשים אומרים, אני מאמין בקדוש ברוך הוא בלב. אני כבר יודע מה לעשות, אני מאמין בו בלב. לא, זה לא לך. התורה מלמדת אותנו, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא באמת. זה, התורה מלמדת אותנו את האמת. ואחר כך, על ידי התורה, אנחנו, מאיר בנו אהבת השם, ושמאיר בנו אהבת השם, חוזר לאיר בנו אהבת התורה. אבל כל העניין הרוחני של ליל הסדר, שזה נקרא העניין של הגאולה, שזה בבת אחת ובעוצמה מאוד מאוד גדולה, פתאום מאירים האורות של אבא ואמא. אנחנו מקבלים אור גדול מאוד, הוא מסביר, רבנו הארי הקדוש, שאנחנו מקבלים את זה לא רק בשביל ליל הסדר עצמו, אנחנו מקבלים את זה בשביל כל השנה כולה.
מכוח ההערה, ההערה הזאת היא מסתלקת. אנחנו לא כל השנה בליל הסדר. אנחנו חוזרים אחר כך, אחר כך יש חול המועד, יש אחר כך ימי חול, חוזרים לכל התלאות, חוזרים לכל מה שעובר עלינו. אבל מה? אז אנחנו לא בליל הסדר. אבל ההערה הזאת, האור הזה שקיבלנו בליל הסדר, זה נקרא שנשאר בתוכנו רושם, רשימו של האור הזה, והוא עוזר לנו אחר כך כל השנה, הוא הולך איתנו כל השנה, הוא עוזר לנו, מסייע לנו ללכת עם שתי הנקודות האלה, של אהבת התורה ושל אהבת השם. בליל הסדר עצמו, אנחנו, מתי אנחנו מקבלים את האור הזה? אז עכשיו אנחנו עכשיו ממש לומדים קבלה, עכשיו אנחנו מכוונים, לומדים את הכוונות של ליל הסדר. יש, בתוך הליל הסדר, יש שתי דברים, יש יותר, אבל שתי דברים עיקריים. אחד זה שתיית ארבע כוסות, ואחד זה אכילת המצות. יש כמו שלומדים, אז יודעים מתי צריך לשתות את היין או את המצנבים, כל אחד לפי הרגלו, ויש גם את הזמן ואת המצווה של אכילת המצות. אומר רבנו אריה הקדוש, בשעה שאנחנו שותים את היין, אנחנו מקבלים את האור של אמא, של הנשמה, אז אנחנו מקבלים אהבת התורה. איך השם אוהב אותנו? הוא אומר לנו, תשתו יין, תשתו מצנבים, אם קשה לכם, ותקבלו אהבת התורה. איך זה יכול להיות שמשתיית יין או מצנבים מקבלים אהבת התורה? בגלל שזה מצווה. בגלל שאנחנו עושים מצווה, זה מקדש את כל השתייה הזאת. ולכן, כשאנחנו שותים את היין, שאדם יכוון, הרי אני מכוון לקבל את אהבת התורה. זהו, שאני אוהב את התורה, תמיד. ובאכילת המצות אנחנו מקבלים את האור היותר גבוה, מה שאמרנו, אהבת השם, והאור של אהבת השם, זה מקבלים באכילת המצות. אז שאדם אוכל את המצות, לא לשכוח, לאכול את זה בהסיבה ולכוון שבשעת אכילת המצות אנחנו מקבלים את האור לאהוב את הקדוש ברוך הוא. ובתוך זה גם לכוון שזה לא יעזוב אותנו, שזה ילך איתנו לכל השנה, עד ליל הסדר הבא. שיהיה בעזרת השם, כנראה שגם בבית המקדש זה יהיה ככה, כי השנה כנראה זה יהיה בבית המקדש, בירושלים, אז, אבל זה אותם כוונות, זה לא משתנה. גם שיבוא משיח, אנחנו מכוונים את אותם כוונות, לקבל אהבת התורה ואהבת השם. זה הולך איתנו, זה אומר רבנו אריה הקדוש, שלכן כל מי שנזהר, מחמץ, ומשתדל לקיים את הליל הסדר בשמחה, רק בשמחה. לא צריך עכשיו להיכנס לשום לחץ. למה לא צריך להיכנס לחץ? כי הכל קורה ממילא. אנחנו בסך הכל רק צריכים להגיד לשם, תודה רבה, תודה רבה שאנחנו יהודים, תודה רבה שנתת לנו כזה, כאלה מצוות, כזה לילה קדוש ונפלא, וזהו, ורק להיות בשמחה. הכל קורה ממילא. אנחנו רק יושבים, מקיימים את המצוות של הסדר, השם נותן לנו את כל זה במתנה. והכי הכי הרבה צריך בלילה הזה להודות לקדוש ברוך הוא. אני אספר לכם על מה להודות. היום בבוקר, יצאתי מהתפילה, אז עברתי שם דרך גינה ליד הבית שלי, היה שם הגנן. הגנן, אני מכיר אותו בפנים, אני לא יודע מי הוא. הוא בא והוא אמר לי, תגיד לי, על מה אתה מציע לי הכי הרבה להיות בשמחה? אני יודע, בבוקר, בקושי אני יודע איפה צד ימין, צד שמאל, ואין לי שואל אותי כאלה שאלות על הבוקר. אז הוא מסתכל עליי, אמר לי, אני אגיד לך. אתה לא יודע להגיד לי, אז אני אגיד לך. אומר לי, הכי צריך להיות בשמחה. אומר, אני לא אשכח את זה לקדוש ברוך הוא. מה? שזכיתי לצאת מרחם של אמא יהודיה. ככה מה? אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, אשריך שיש לך כזה, תראה מה זה גנן בעם ישראל. הוא ניקה שם את הגינה, הגינה ציבורית, הוא ניקה שם. אז מה יהודי, איפה הוא מסתובב? תראינו, הוא הולך עם מטטה, אבל הלב שלו נמצא בכלל בעולמות כאלה. הלכתי עם זה כל היום, עם הדיבור שלו. כמה אדם צריך לשמוח, אנחנו יהודים. הוא אמר לי, תראה, אתה יודע שאני... אני אחד היחידים, יש עוד כמה יחידים כמוני, ממיליארדים. יש מיליארדים של אנשים, כמה זכו להיות יהודים? אומר, מה, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות לי תאילנדי, הולנדי, אוסטרלי, הכל הקדוש ברוך הוא יכול, אבל הוא עשה אותי יהודי. אז זה השמחה וההודעה לקדוש ברוך הוא. אני הסתכלתי עליו, אמרתי, איזה פלא פלאים. תראו, יהודים מטאטא בבוקר, גינה ציבורית, עם בגדי עבודה, הוא כבר היה קצת מלוכלך. תראו על מה היהודי חושב. מה הוא מרגיש? אז זה
זה השמחה שלנו בליל הסדר. להתבונן בזה, שזה לא, זה מתנת חינם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנת חינם. לשבת בליל הסדר ולקבל כאלה בחינות. אז זה שתי הבחינות העיקריות שמקבלים בליל הסדר, שזה הערת אבא אימא, זה אהבת התורה ואהבת השם. אבל אמרנו קודם שיש שלוש אהבות שבקדושה. אהבת השם, אהבת התורה, אבל יש עוד אהבה אחת. מהי אהבה שלישית? אומר הבעל שם טוב, ואהבת ישראל. אהבת ישראל, אומר הבעל שם טוב, זה יותר גבוה אפילו מאהבת השם ואהבת אהבת התורה. זה הכי גבוה. שיהודי מרגיש שהוא אוהב, אוהב את עם ישראל, הוא מרגיש התחברות פנימית עם כל יהודי, זה הכי גבוה. זה המדרגה הכי גבוהה, לזכות למדרגה הזאת. וזה כבר נקרא יותר גבוה מאבא ואמא. מחוכמה ובינה, זה כבר נקרא הערת הכתר. אבל בליל הסדר, אנחנו מקבלים אבא ואמא, אחר כך אנחנו נדבר על זה, בכל הספירת העומר אנחנו עובדים על עצמנו, ובחג שבועות אנחנו מקבלים את המדרגה של אהבת ישראל. כמובן גם אהבת התורה ואהבת השם, אבל נוסף על זה, שבחג שבועות מקבלים גם את אהבת ישראל. לכן כתוב, ויחן כל העם, ויחן כל העם בלב אחד. רש"י אומר, מדרש חז"ל, אומר שעם ישראל הגיע לקבל את התורה, זה היה חג שבועות, זמן של חג שבועות, עם ישראל אז הגיע לאחדות, לאחדות הכי גדולה. האחדות הכי גדולה זה, מה זה נקרא אהבת ישראל? אהבת ישראל זה נקרא, לצערנו הרע, בגלל כל ההסתרה, בגלל כל הגלות שאנחנו נמצאים, אנחנו אפילו לא יודעים, לפעמים מתנוצץ בליבנו איזשהו הערה מזה, אבל מוטבע בתוכנו, מוטבע בלב כל יהודי, בלב כל אחד, מוטבע בליבנו כזאת אהבה לכלל עם ישראל, עד שהיה קל בעיני האדם למות אלף פעמים בשביל להציל יהודי. זה לא שאדם זוכה להרגיש את ההערה הזאת, היה קל בעיניו. איפה אנחנו לומדים את זה? משה רבנו. משה רבנו אומר, מוטב ימותו אלף כמשה ולא תיפול שערה מישראל. משה רבנו, ואם אתה לא מוחל לעם ישראל, אם תיסח את האתם, אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך אמר לו, אני הולך להשמיד את עם ישראל. אמר לו, אתה הולך להשמיד את עם ישראל? אל תכתוב אותי בתורה. מכן נינה מספרך אשר כתבת. מדוע? כי משה רבנו, זה הצדיקים הגדולים, הם זוכים להגיע לכל הבחינות של האהבות, אהבת ישראל, אהבת התורה ואהבת השם. אז הם מגיעים לכזאת בחינה שלמה להם חיים. הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות את זה, אהבת, הקדוש ברוך הוא הטביע, בטבע, אהבת הורים לילדים. הורים, אצל ההורים מוטבע בפנימיות של הלב שלהם, הנפש שלהם, אהבה לילדים. ואנחנו רואים הרבה פעמים איך האבא והאמא מוכנים למסור את הנפש. הבעל שם טוב פעם אמר לאחד מהתלמידים שלו, יותר ממה שאתה אוהב את הבן שלך, אני אוהב את הכי רשע בישראל. והבעל שם טוב לא אמר את זה כמליצה באלמה. זה המדרגה האמיתית של הצדיק. זה למעשה, זה הערה רוחנית שמתגלית באדם. לכן זה הערה הכי גבוהה. והיצר הרע, עיקר מה שהוא עובד כנגדנו, זה דווקא בנקודה הזאת. וזה כל המחלוקות, כל הגאולה תלויה בהתקללות, ההתקשרות, ההתחברות של עם ישראל באהבה. עין טובה, לימוד זכות, לראות איך אני, כל אדם, איך הוא נותן לשני, לא מקבל מהשני, הפוך. אז הבחינה הזאת היא הכי קשה. לכן אומרים חז"ל אומרים, בית המקדש הראשון, שנחרב על שלוש עבירות הכי חמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, התגלה הקץ שלהם, 70 שנה. ואחרי 70 שנה, עם ישראל חזר לארץ ישראל ובנה את בית המקדש השני. הבית המקדש השני לא נחרב על השלוש עבירות האלה. על מה הוא נחרב? שנאת חינם. רק על שנאת חינם. עלינו 1947 שנים, ועדיין אנחנו לא רואים, ואנחנו עדיין לא רואים. לא, בעזרת השם עכשיו אנחנו כן רואים. בעזרת השם, פסח הזה, יום שישי, אני מקווה שכולם יכינו כבשים, עיזים, אז אנחנו דיברנו עם כמה מגדלי בקר, עצון, שהתארגנו לעלות, להגיע לירושלים עם כל העדרים, יצטרכו השנה, בעזרת השם, יצטרכו הרבה כבשים או עיזים, כאפשר לקורבן פסח, אפשר לקחת גם כבש וגם עז. זה כל אחד, מישהו יותר מהחסדים ייקח כבשים, מישהו יותר גבורות שיקח עיזים, זה חלוקה כזאת. אז כל העניין של הגלות הזאת, שאנחנו 1947 שנים
נמצאים בגלות הזאת, גילו לנו חזל, לא על גילוי הריות, לא על שפיכות דמים, לא על עבודה זרה. לא שאין את זה, יש את זה. אבל לא על זה הקדוש ברוך הוא מקפיד. על מה הוא מקפיד עלינו? על השנאת חינם שיש בינינו. כי הגאולה האחרונה תלויה בתיקון של הדבר הזה, של המידה הזאת, של השנאת חינם. לכן האדם, העבודה שלנו בזה, וזה בעזרת השם בספירת העומר, קצת נעריך בזה, כי זה יסוד מאוד מאוד גדול בעבודה של ימי העומר, זה העבודה לעבוד, עבודה, לעבוד על הנקודה הזאת של האחדות ושל אהבת ישראל. איך עובדים בזה הלכה למעשה? האהבה זה רגש. אני יכול להכריח את הרגש שלי. אני לא יכול להכריח את הלב שלי להרגיש משהו. נכון, אי אפשר להכריח את הלב להרגיש. אבל אפשר לעשות עבודות מסוימות, ואפשר לעשות פעולות מסוימות, שהן מעוררות את האהבה. וזה בעיקר, בעיקר זה עין טובה, לימוד זכות. אנחנו צריכים לדעת, אחד הדברים הכי חשובים זה, זה לראות איך אנחנו מסתכלים בעין טובה על כל יהודי. על כל יהודי. אם אתה לא יכול ללמד עליו זכות עכשיו, אתה לא יכול להסתכל עליו בעין טובה, וזה יכול להיות, אז הפתרון הוא קל, אל תסתכל. מה אכפת לך? אז יש יהודי שלא מתנהג עדיין בסדר. נכון, יש אנשים שלא מתנהגים בסדר. לא יודעים איך ללמד עליהם זכות, אז אל תלמד עליהם זכות. לא נורא, יש צדיק אחר שילמד עליהם זכות. יש כאלה שכן כבר גילו. אבל באופן כללי, העבודה צריכה להיות להתרגל, להסתכל בעין טובה, לאמת זכות, אפילו באנשים מעצבנים אותנו, מכעיסים אותנו. מצד הטבע ישר כועסים, ישר מקפידים, ישר... זה הטבע שלנו. העבודה זה לשבור את הטבע. מה זה לשבור את הטבע? לשבור את הכעסים, לשבור את ההקפדות, לשבור את העין הלא טובה. זה חז"ל אומרים לנו, עד כמה זה כל כך יסודי ועמוק, שחז"ל אומרים לנו, כל הגאולה תלויה בזה, כי זה התיקון של שנאת חינם. זה שהוא אחד כזה, יש לו זרם כזה, זרם כזה, כובע כזה, חליפה כזאת, זה הולך עם חליפה קצרה, זה הולך עם חליפה ארוכה, זה הולך עם חולצת טריקו. הקדוש ברוך הוא, לקדוש ברוך הוא אין בעיה עם בגדים. תלך צנוע, תלך יפה, רק תהיה מסודר קצת, סתם בשבילך, לא בשביל אחרים. תהיה מסודר, אצל הקדוש ברוך הוא הכל מתקבל. כי זה לא הסוג של החולצה שלך, אלא הסוג של הלב שלך. איזה לב יש לך? להסתכל, וזה נקודה מאוד, מאוד, זה נקודה מאוד מהותית. הנקודה הזאת היא שנקראת עין טובה. עין טובה זה לימוד זכות. זה דבר אחד. דבר שני, הנקודה השנייה באהבת ישראל זה לראות, וזה עבודה לא קלה, אבל לראות איפה אנחנו נותנים ולא מקבלים. כמו שידוע שיטת בעל הסולם, שאומר שכל הבריאה כולה לא נבראה אלא להיות נותן ולא להיות מקבל. זה בטבע של האדם, כמו שבטבע שלנו, בטבעים שלנו אנחנו מקפידים, כועסים, וצריך לשבור את זה, להפוך את זה, להפוך את זה, כך גם בטבע שלנו אנחנו אוהבים לקבל. לא, האדם לא אוהב לתת. בטבע, האדם לא אוהב לתת. האדם אוהב לקבל. אדם בא הביתה, ישר הוא מסתכל עם הכל מסודר. אם במקרר יש בדיוק את מה שהוא רוצה, הוא מסתכל, הוא בא, בדרך כלל הבעל נכנס הביתה אחרי יום עבודה, ישר הוא נכנס שלום, אם הוא יודע קצת שלום בית, אז הוא יודע להגיד שלום יפה. אפילו שהוא עייף ורעב, אבל הוא יודע להגיד שלום יפה. בדרך כלל, בסטטיסטיקה, רוב הבעלים, מה הם עושים כשנכנסים הביתה אחרי יום עבודה? אתם יודעים מה הם עושים? נכנסים למטבח, להרימים את הסיר, לראות מה יש בהשבה. מה אחד? אם יחיד את התפשיל שהוא רוצה, זה עת רצון גדולה מאוד. יש עכשיו אורות בבית, אבל... והוא רחום החפר עבוד, היא לא יחידה מה שהוא בדיוק רוצה. ישר כעס הקפדות, למה? כי הטבע שלנו זה לקבל. ככה זה טבע של האדם. ידוע ששיטת בעל הסולם, שאומר, כל העבודה של האדם זה להיות נותן ולא מקבל. אדם צריך לחפש הזדמנויות איפה הוא יכול לתת לזולת ולא לקבל. לא לחפש איפה אני יכול לקבל, לחפש איפה אני יכול לתת. לא משנה במה. דבר קטן, גדול, רוחני, גשמי. אתה יכול לתת צדקה, תן צדקה. אתה יכול להגיד איזה מילה טובה לחבר. אתה יכול לעזור לו לסחוב סל. לא משנה. לכל אדם. לכל אדם תהיה, זה עבודה, תשתדל להיות נותן ולא מקבל. ובשעה שאדם זוכר להיות נותן באמת לאמיתה, הוא מקבל הכי הרבה.
למה? הרע הוא נותן, אז הוא לא רוצה לקבל. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא רוצה לקבל, אז אני אתן לך. וכשהקדוש ברוך הוא נותן, זה כבר עניין אחר לגמרי. אז לכן, שתי הנקודות האלה, להפוך את הכסים, את ההקפדות, ללימוד זכות, לעין טובה, זה עבודה. זה עבודה. אני זוכר, לפני הרבה שנים, הייתי עם איזה תלמיד חכם מאוד חשוב בבני ברק, חיכינו לאוטובוס, הנהג אוטובוס עבר, וראינו שלא הייתה לו שום סיבה, זה מה שראו, שהוא מזלזל בנו, נסע, לא עצר בתחנה, לא. אני ישר הרגשתי הקפדות וכעסים. אז זה שהיה איתי, אומר לי, כנראה שהוא לא הפחיד בנו. זה היה צריך להיות איזה רוח הקודש להגיד שהוא לא הפחיד בנו, כי זה היה יותר מדי זה. אבל למדתי לימוד מאוד גדול. תדון אותו לקף זכות. ולמה הוא לא הבחין בנו? אולי כן הבחין, אבל מי יודע מה עבר עליו? יכול להיות שהוא כבר 8 שעות מסתובב, עכשיו בפקקים כאלה, שיגעו אותו כבר כל הכבישים, שיגעו אותו, הוא כל היום, הוא כבר 8 שעות רק שומע צפצופים באוזן, של כל המכוניות מתעצבלות עליו, מצפצפות עליו. אז תסתכל, חזל אמרו, תדון אותו לקף זכות. יכול להיות שזה המציאות שעברה עליו. בדרך כלל זה גם נכון שדנים לקף זכות. אז שתי העבודות האלה, של לימוד זכות ושל נתינה, שתי העבודות האלה הן עבודות שמאירות בתוכנו את אהבת ישראל. זה ממילא האדם לאט לאט ירגיש את אהבת ישראל. פתאום זה יתחיל, האדם יעבוד על זה ופתאום הוא ירגיש את אהבת ישראל. ואז זוכים, לשלוש אהבות שבקדושה, שזה נקרא אהבת ישראל, אהבת השם ואהבת התורה. זה השלוש הבחינות. וזה כלליות כל המוחין שאדם צריך לקבל, זה הגאולה. אבל בגאולה, ראיתי בשם אחד מגדולי המקובלים, ראיתי שומע שהגאולה השלמה, זה לא יהיה מיד שמשיך יבוא, עוד קצת זמן, בני בית המקדש, להתחיל להקריב קורבנות, ואז מה יתגלה, איך כל נשמות ישראל זה נשמה אחת. בשורש העליון אנחנו נגלה שזה נשמה אחת, נגלה כזה אחדות, כזה אחדות נפלאה בין כל הנשמות, שפתאום נרגיש כולנו בעצם אחד. אז זה הבחינות שמקבלים בפסח, מקבלים אהבת השם, אהבת התורה. בשבועות מתווסף את אהבת ישראל שמקבלים. וזה נקרא כתר חוכמה בינה. בינה זה אהבת התורה, חוכמה זה אהבת השם, הכתר זה אהבת ישראל. זה האחדות בכל ישראל. ובעיקר בשתי העבודות האלה, שאמרנו, לימוד זכות ונתינה לזולת, על ידי שתי הבחינות האלה, אנחנו זוכים לעבודה של הכתר. עכשיו נתבונן בעוד דבר אחד שיש בליל הסדר. בליל הסדר אמרנו שאנחנו מקבלים בחינה, אנחנו מקבלים בעצם מתנות שמועילות לנו לכל השנה. האור מסתלק, אור ליל הסדר מסתלק, אבל נשאר, זה נקרא, בקבלה קוראים לזה רשימו, רושם של הדבר נשאר בלב שלנו והולך איתנו כל השנה. מה שקיבלנו בליל הסדר הולך איתנו כל השנה. מסביר רבנו אריה הקדוש שלא רק צריך לקבל הערה לזמנים שאדם בגדלות. אהבת השם, אהבת התורה, זה זמנים שבגדלות. אבל מה קורה? לפעמים אנחנו גם בקטנות. פתאום האדם נופל לקטנות ולצמצומים. צריך גם לקבל איזשהו כוח, איזשהו חיזוק גם לזמנים האלה שאנחנו בקטנות. הקדוש ברוך הוא יודע, אחרי ליל הסדר יבוא שנה שלמה, בשנה הזאת לפחות פעם פעמיים ניפול לקטנות. בעזרת השם לא יותר, פעם פעמיים ניפול, שנה הבאה כבר יהודי לא ייפול יותר מפעם או פעמיים, לכל היותר. זה גם כן רק יחידים. רוב ישראל בכלל לא ייפלו לקטנות. רוצים לבטל את הקטנות מן העולם. אז צריך לקבל חיזוק לזמן הזה. חיזוק לזמן של הקטנות. אומר רבנו אריה הקדוש, שהוא ברוך השם גילה לנו כל מה שנעשה בשמיים ובארץ. אומר רבנו אריה הקדוש, מתי מקבלים את ההתחזקות, את ההערה לזמנים של הקטנות? אומר רבנו אריה הקדוש, זה אכילת הקרפס. אחרי שעושים קידוש, אנחנו נוטלים ידיים בלי ברכה, אוכלים קרפס. מה זה הקרפס? הקרפס, אפשר לקחת ירק, לברך עליו בורא פרי אדמה, ומי שזוכר את ההלכה גם צריך לאכול אותו חתיכה קטנה, פחות מקופסת גפורים. יש סיבות בהלכה, לאכול אותו פחות מ... כזית זה קופסת גפורים, לאכול חתיכה קטנה.
טוב, כולם אומרים, בדרך כלל אנשים כבר רוצים לאכול. תמיד בלילה עושים קידוש, רגילים לאכול. עכשיו נותנים להם פתאום כזה חתיכה קטנה של, של תפוח אדמה, הם ישר ככה מתעצבנים, אדם מתעצבן. זה בדיוק הנקודה, תתעצבן. זה התקופות של העצבים שלך, של כל אחד ואחד מאיתנו. ובאמת, בליל הסדר, זה נקרא שאנחנו ממשיכים, אנחנו ממשיכים מוכין לקטנות. לזמנים האלה שאנחנו נופלים לקטנות. כי כשאדם נמצא בקטנות, הדעת, הוא צריך באמת איזושהי סוג של הערה שהוא לא ייפול לגמרי. כי אדם שהוא נמצא בקטנות, הוא יכול ליפול לגמרי. יש כאלה שנופלים לקטנות, אז הם פשוט בועטים בכל, והיום אני דיבר איתי איזה יהודי, הוא אומר, אתה יודע, כל פעם שאני נופל לקטנות, אתה יודע מה אני עושה. הוא אומר, ישר אני הולך לטייל בכל התחנות, האתרים שיש בכדור הארץ, וזהו, לא רואה כלום. אז זה צריך להחזיק מעמד. הכוח, ההערה הרוחנית להחזיק מעמד, בזמני הקטנות, מקבלים את זה באכילת הקרפס. אז פעם ישבתי עם איזה תלמיד חכם, אמר לי, אתה יודע כמה כוונות שיש לרבנו ארי הקדוש הזה? אמרתי לו, כן, אני מאמין לך, אני לא מכיר, אני מאמין לך. אבל אמרתי לו, אתה יודע, אנחנו אנשים קטנים, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נלמד את הכוונות של הארי. אז אנחנו לא יודעים את הכוונות של הארי. אז הוא אמר, מה תעשו? אמרתי לו, אנחנו חסידי ברסלב, לנו יש כוונות של ברסלב. הוא אמר לי, כן, קטנות זה של ברסלב, אמר לי, אתם תמיד בקטנות. אמרתי לו, כן, אבל אתה לא יודע מה הסוד של ליל הסדר. אמר לי, מה הסוד של ליל הסדר? אמרתי לו, קרפס בגימטריה זה 360 יצא. 360. אמרתי לו, אתה יודע מה זה גימטריה 360? אז הוא אמר לי, הרבה מהקבלה. אמרתי לו, לא, זה התכוונתי. התכוונתי להכוונות של ברסלב, לא של הקבלה. אז הוא אמר לי, מה הכוונות של ברסלב? אמרתי לו, 360 קרפס זה בדיוק רבי נחמן. לכן האדם בזמני עובר עליו איזה קטנות, זהו, אתה כבר רוצה לבעוט בכל? רק תגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם רבי נחמן מברסלב. תחשוב, זה גימטריה קרפס, גימטריה, זה העניין של הקטנות, ומיד אתה מקבל ישוע. זה, רבנו זה הסוד של להציל את הנשמות בזמן הקטנות. אז כשאנחנו אוכלים את הקרפס, בליל הסדר, צריך לכוון על זה. לכוון על זה שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו בכל זמני הקטנות. בדרך כלל, בדרך כלל, בזמני הקטנות, מה צריך לעשות? שנדע את העצה. לא תמיד אפשר להחזיק מעמד, וזה, אבל זה העצה. הכי טוב בזמני הקטנות, לשתוק ולא להחליט שום החלטות. בזמני הקטנות, בן אדם מחליט את כל ההחלטות שבעולם. כמה פעמים באו אליי זוגות, לפעמים הבעל, לפעמים האישה, לפעמים שניהם, ואמרו, זהו, אנחנו מתגרשים. טוב, אתם מתגרשים? בסדר. אז בסדר, מה אתם רוצים? אני לא מגרש, אני לא בית רבני. לא, אנחנו רוצים שתאשר את זה. אתם רוצים להתגרש? תתגרשו. מה אתם צריכים אישור? לא, אנחנו בכל אופן רוצים שתדע שאנחנו החלפנו להתגרש. אני אומר להם, השם יעזור לכם, שייתן לכם הצלחה וסייעתא דשמיא במה שתחליטו. אני לא אומר להם להתגרש, אני רק אומר שיהיה להם ברכה. הם לא יודעים מה אני מתכוון. אני לא התכוונתי שיהיה להם ברכה שיתגרשו. שיהיה להם ברכה בדרך שהם בוחרים. אחרי שלושה ימים, פתאום הם באים, אומרים, זהו, החלטנו לעשות שלום בית. כל זה לבה, כל זה לבה. כי בזמן שאדם בקטנות, זה הסוד של הקרפס. בזמן שאדם בקטנות, צריך לדעת, כל מה שתחליט בזמן הקטנות, זה לא אמת. אז אני אמרתי לאנשים, אל תחליטו. אבל אחר כך חשבתי שזה לא יצא נכונה. אני צריך להגיד לאנשים, כן, תחליטו החלטות, ואחר כך תדעו שכל מה שהחלטת, לפחות תדעו מה לא אמת. אחרי שתצאו בזה, תדעו מה לא אמת. כל מה שחשבתי, כל מה שאדם חושב בזמן הקטנות, זה לא אמת. זה כלל גדול מאוד. אז זה הצעה אחת. לא להחליט החלטות. ואם אתה מחליט החלטות, כדאי שתקליט את עצמך, או שתרשום את זה על דף, שתתעורר והקטנות הזאת, אז תסתכל על מה שהחלטת בזמן הקטנות, ואפילו אם אתה לא יודע מה לעשות, אתה כבר יודע מה לא לעשות. מה שהחלטת זה ודאי לא נכון. לא משנה מה החלטת, זה ודאי לא נכון. זה כלל גדול מאוד הדבר הזה. הבן אדם כועס על השני, אומר לו, אני ארוג אותו. ממש, אני הולך להרוג אותו. מישהו בא אליי, לפני כמה זמן, כמה שבועות, היה לו איזה סכסוך עם מישהו,
עכשיו הוא יהודי, ברוך השם, עובד על עצמו, שומע, אבל לא היה עכשיו הוא אוכל קרפס, הוא בזמן הקטלות הוא היה. אז הוא אומר, אני הולך, אני מפרק אותו. באמת הוא יכול לעשות את זה, יש לו כוח לעשות את זה. זה לא מתאים לו לעשות כאלה דברים. אז הוא אומר, אני ארביץ לו, זהו. אז זהו, אני דיברתי איתו, לא רציתי להיכנס איתו לאיזה שיטה אתה רוצה להרביץ לו, הוא יודע כל מיני שיטות, הוא יודע זה, איך להרביץ לאנשים. אז אני הסחתי את דעתו, ככה דיברנו. אחרי כשדיברנו קצת, אז הוא גמר לאכול את הקרפס, עבר את הזמן של הקטנות. הוא אמר, לא, מה פתאום, אני אלך להרביץ ליהודים, זה לא מתאים לי, זה לא... אז זה לימוד גדול מאוד, של לדעת שכל ההחלטות שאדם מחליט בזמן הקטנות, העיקר זה, אם אפשר, אל תחליט שום החלטה. תגיד לעצמך, אני עכשיו שוטה, יש לי דיל של שוטה עכשיו, ואין לי מה להחליט שום החלטה. אני אצא מזה עוד מעט. עוד מעט אני אצא מזה. ואם אתה בכל אופן מרגיש צורך עצום להחליט החלטות, תחליט החלטות. רק מה? אל תבצע אותם. חכה. עוד מעט, אחרי הקרפס, מתחילים להגיד את האגדה, יבוא המצות, קבל מוחין דגדלות, תצא מזה, אל תדאג, אתה תצא מזה. זה עצה אחת. עצה שנייה זה, אולי קצת יותר קשה, אבל אם אפשר, כדאי לא להרבות בדיבורים בזמן הקטנות. כלומר, דיבורים, כי בזמן הקטנות כל דבר מעצבן את הבן אדם, מרגיז אותו, הוא ישר רב. לפעמים אני נמצא בבעיות של שלום בית, של אחרים, לפעמים שלי. אני רואה, אדם בזמן הקטנות, זה כמו גפרור, צ'יק, וכבר אש בתוך הבית. מיד, אם האישה בקטנות, ישר היא מתרגזת. אם הבעל בקטנות, ישר הוא מתרגז. ואם שניים בקטנות, והוא רחוי חפר עמוד. מה שהולך שם? זה פיצוצים בתוך הבית. ואותו מצב, אותו זוג, אותו אדם, 24 שעות אחרי זה, האדם עובר את בדיוק את אותו ניסיון שהיה לו אתמול. פתאום הוא אומר לי, הכל בסדר, זה כל מה שהיא עושה, זה הכל לטובה. אמרתי לו, אבל אתמול כעסת עליה. כן, אבל היום ראיתי ששם הוויה מאיר בעל הראש שלה. ראיתי שם הוויה, ידעתי, השם דיבר אליי, זה לא היא דיברה אליי. ואם קיבלתי ביזיון, אז אני יודע, זה לטובה, הכל לטובה. זה פה אפשר לראות את כל הזמנים, את המצבים של הקטנות גדלות. איך אנחנו מקבלים את הדברים, איך אנחנו מגיבים על כל מה שעובר עלינו. אז בזמן אכילת הקרפס, אנחנו מקבלים את הכוח לעבור את הקטנות בשלום. את הקטנות צריך לעבור בשלום. ומה זה לעבור בשלום? אז אמרנו, או לא להחליט החלטות, זה בחינה אחת, ואם האדם מזהה שהוא בקטנות, תגזור על עצמך דום שתיקה. אתה יכול לזוז, דום זה לא לזוז, דום זה לשתוק. לא, דום שתיקה כן, לשתוק, תשתוק. העיקר זה שתשתוק. לא, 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 תשתדל לא לדבר, למה? כי בין כל וכל מה שתדבר זה שטויות. אז היה, עברתי פעם את זה לאיזה בעל אחד, אז הוא לא הצליח לשתוק. הוא היה חייב לדבר. אז הוא בא לשתוק ואמר לה, תשבי, אני לא הולך לשתוק עכשיו, אבל רק אני מודיע לך בראש, כל מה שאני הולך להגיד לך, הכל שטויות. והוא התחיל להגיד את כל הדברים. אבל גם זה תיקון. לדעת שאתה מדבר שטויות, וזה גם סוג של תיקון. אז זה הסוד של אכילת קרפס. אז זה עכשיו שתדעו, שצריך לדעת, שגם לברסלב יש כוונות, ובאכילת הקרפס, אנחנו מכוונים קרפס שווה רבי נחמן. והכוונה היא להמשיך את האור של הצדיק שמאיר לנו בזמני הקטנות. כי ברור השם, אין כמו רבנו שיכול להעיר לאדם בזמן הקטנות. רבנו בא לתקן את כל המדרגות, אבל בעיקר הוא בא לתקן את הקטנות של הדור שלנו. לפני הגאולה אז אנחנו בקטנות גדולה. אז לכן זה הכוונה של הקרפס. באמת, אם אפשר, הכי טוב לקחת לקרפס, הרבה לוקחים תפוחי אדמה, אבל עדיף לקחת את הירק שנקרא סלרי. כי הקרפס זה סלרי. אומר הבן איש חי, דבר מעניין אומר הבן איש חי. הבן איש חי אומר, זה לא הלכה, זה לא חיוב, אבל הוא מציע, הצעה. הוא אומר, על כן, ראוי לאדם כל השנה לא לאכול סלרי. למה? כי זה קטנות. למה אתה צריך במשך השנה לאכול קטנות? תאכל גדלות, תאכל איזה, תברר איזה אכילה יש גדלות. ככה בן ישחי כותב. אז על כל פנים, אם אפשר, לוקחים חתיכה קטנה של סלרי, ומכוונים, אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, בפרט עם רבנו, רבי נחמן, זה הגימטריה, להמשיך מוכין ודעת לזמני הקטנות. והמוכין והדעת בזמני הקטנות זה
לשתוק ולא להחליט החלטות. ואם אתה כבר חייב לדבר, אז תגיד, תודיע בבית, אני בזמן קטנות, עכשיו אני בזמן קטנות, כל מה שאני הולך לדבר בבית, כל מה שאני הולך לדבר עכשיו, זה הכל שטויות והבלים, ואחר כך תדבר חופשי. מה שאתה רוצה, אם יודעים, מסכן, אין מה לעשות, עובר על כל אחד כאלה מצבים. אז זה הנקודה, זה הנקודה של ה... זה הנקודה של הקרפס. עכשיו נראה עוד בחינה, עוד נקודה אחת שקשורה לחג הפסח, וזה שביעי של פסח. לא נוכל ללמוד לפני שביעי של פסח, אז נדבר קצת מה זה שביעי של פסח. שביעי של פסח זה היה קריאת ים סוף. זה היום שבו עם ישראל היה לו את הנס הגדול. וידוע, בעבר הזכרנו את זה בכמה עניינים אחרים, מה שהזוהר הקדוש אומר, שמשה רבנו התפלל לקדוש ברוך הוא לפני שהים נקרא. עם ישראל היה בעת צרה מאוד גדולה, כתוב במדרש, ולא היה שעה צרה כזאת לעם היוצא ממצרים, כאותה שעה שעם ישראל היו על ים סוף. היה כיתרו גדול מאוד על עם ישראל. כי עם ישראל היה עליהם תביעה, היה עליהם דין. שאלו ואלו עובדי עבודה זרה, המלאכים כתרגו, והדין הוא דין אמת. והמלאכים אמרו, לא רואים הבדל בין עם ישראל לבין המצרים. אז משה רבנו התפלל להמתיק את הדין. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מה תדבר אליי? זה לא זמן של תפילה עכשיו. אז הוא אומר, הזוהר הקדוש, יש מקום יותר גבוה מהתפילה של משה רבנו. המקום הזה נקרא בעתיק התל ימילתא. זה מקום מאוד מאוד גבוה. יותר גבוה מהתפילה. אפילו משה רבנו בתפילה לא יכול להגיע לכזה מקום. אומר, מסביר, הרבה מדברים על הדבר הזה. אור החיים הקדוש, יש רבנו ארי הקדוש, אז רבי שמעון בר יוחאי, מדברים מה הכוונה בעתיק התל ימילתא. אז אנחנו קצת, אף על פי שרבנו ארי כותב, לא ללמוד את זה לעומק, את הנושא הזה. כך הוא מזהיר, לא ללמוד, אסור ללמוד את זה לעומק. כתוב בספר שער הכוונות, דבר נורא מאוד, ממש סיפור נורא מאוד, שפעם רבנו ארי הקדוש רצה לגלות את הסוד של, של שביעי של פסח, בעתיק התל ימילתא. הוא ישב עם התלמידים שלו בשדה, והוא התחיל לגלות להם את הסוד, ופתאום הוא הפסיק ואמר, ברוך דיין האמת. כולם נבלו, שאלו אותו מה קרה, אז הוא אומר, בגלל שרציתי לגלות את הסוד הזה, הבן שלי נפטר. עכשיו הודיעו לי. וחזרו הביתה וראו שהבן שלו נפטר. זה, כל זה כתוב בשער הכוונות, כל הסיפור הזה. אז כתוב שאסור להסתכל על זה יותר מדי לעומק. אבל מה שהצדיקים גילו לנו, אז מותר לנו. אז אנחנו רק מדברים מה שהצדיקים גילו לנו. אז אומר אור החיים הקדוש, יש מצבים שאדם נמצא בצמצום, בקטנות, בצרה, יכול להיות רוחנית, יכול להיות גשמית, הוא מרגיש, לפעמים האדם מרגיש בלב, הוא מרגיש בנפש, שעובר משהו לא נעים עובר עליו. זה עצרה. אדם רוצה להיוושע מזה, כמובן, כל אדם רוצה לצאת מהצרה הזאת. ואז הוא מתפלל. אבל לפעמים יש מצב, יש בחינה של כתרוג על האדם, שגם התפילה של האדם לא תעזור. ולא רק זה, זה התורה אומרת לנו, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, גם התפילה שלך לא תעזור. אפילו משה רבנו, הצדיק הכי גדול, אז אפילו הוא, התפילה שלו לא יכולה לעזור. מדוע היא לא יכולה לעזור? כשיש כתרוג גדול מאוד על האדם, אז הכתרוג הוא מונע אפילו קבלת תפילות, אפילו של צדיק גדול. לא יכול להתקבל. שואל אור החיים הקדוש, אז אם כך, מה העצה? מה לעשות שאדם נמצא במצב הזה? אם אתה אומר שמשה רבנו, הוא שואל את זה על הפסוק, זה אור החיים הקדוש על הפסוק, מה תדבר אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. אז אומר אור החיים, שואל אור החיים הקדוש, אם משה רבנו לא יכול לעזור בתפילה, מה כן יכול לעזור בתפילה? אז הוא מביא מה שהזוהר אומר, בעתיק התל ימילתא, יש מקום יותר גבוה מכל התפילות, מהכל שנקרא עתיקה. זה סוד הכתר העליון. שמשם מרחמים על האדם גם שיש עליו כתרוג. וכל הכתרוגים מרחמים עליו. אבל שואל אור החיים הקדוש, מה יעשה האדם כדי לזכות להערה הזאת? והוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, זה יסוד מאוד מאוד גדול מה שאור החיים הקדוש אומר. הוא אומר, יש מקום יותר גבוה מכל המצוות, כל התורה וכל התפילות. יש מקום יותר גבוה. ורק הדבר הזה יכול להגיע עד לסוד עתיקה ולהמשיך כאלה רחמים. ומה זה הדבר הזה? הוא אומר, זה אמונה פשוטה. הוא אומר ככה, זה אמונה פשוטה
שהקדוש ברוך הוא בוחר בנו ורוצה אותנו, ורוצה כל יהודי ויהודי, כמו את הבן היחידי שלו, והקדוש ברוך הוא לעולם לא ייתן ליהודי להיפגע, לעולם לא ייתן להיפגע, למה הוא לא ייתן? לא בגלל שאני ראוי, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה את זה, כי הוא, ככה הוא ברא אותנו, הוא ברא אותנו מיוחדים במינם, כל יהודי, והקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו, שלעולם הוא לא ייתן לשום דבר לפגוע בנו. אומר אור החיים הקדוש, אם אדם יתעצם בכזאת אמונה, מיד הוא ממשיך את הרחמים מהמקום הכי גבוה, וממתיק את כל הגזרות ואת כל הדינים שיש בעולם. גם כשהוא לא ראוי. כי לפעמים זה, בעם ישראל לא היה ראוי לנס של קריאת ים סוף. זה הרי המדרש הידוע, שחזל אומרים, המלאכים כתרגו, כתרו גם איתי, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. לא היו רואים, באמת לא היו רואים. אם יש גזרה על המצרים, אז יש גם גזרה על ישראל לתבוע. כי הם באותה מקום, באותה בחינה. ככה המלאכים רואים את זה. אז אומר אור החיים הקדוש, ועל ידי ההתעצמות באמונה, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו ורוצה אותנו, והוא כל כך אוהב אותנו, שהוא מציל אותנו גם כשאנחנו לא רואים. אם אדם יודע את זה ומתחזק עכשיו באמונה בנקודה הזאת, זה נקרא בעתיק התל ימילתא. זה יותר גבוה מהתפילה של משה רבנו. זה חידוש מאוד גדול, שגם התפילה של משה רבנו לא יכולה להועיל לאדם במצבים מסוימים, והאדם יכול להועיל לעצמו במצבים האלה. על השבוע סיפר לי מישהו שהוא שמע מאיזה יהודי, אני פעם ראשונה שמעתי את הסיפור הזה, שמע מאיזה יהודי שהיה חילוני גמור, לא קשור עם תורה מצוות בכלל, לא בקושי יודע משהו, הוא סיפר שם, אני אומר לי ש... פעם אחד, אולי בחיים לקחו אותו לבית כנסת, שהוא היה ילד, לא יודע כלום. ואז הוא עבר מוות קליני. היהודי הזה עבר מוות קליני. והוא הגיע לבית דין של מעלה, הוא אומר, לא פשוט היה. אחר כך הוא חזר, אז הוא אמר, לא, המצב שלי לא היה שם פשוט. השם ירחם, הוא אומר, חבילות חבילות של עבירות, אין לי שום מצווה. מדן אותי מיד. השם ירחם, והוא הולך ומחפר אבון, לאדן אותו. עכשיו, מה הוא אפילו לא יודע מה לעשות. הוא לא יכול, אין לו טענה, אין לו איזושהי טענה, כי אם אדם עושה מצוות, בעולם הזה הוא יכול לטעון טענות, אבל לא היה לו שום טענה. אז הוא מספר שדנו אותו לדברים מאוד מאוד לא נעימים. הוא אומר, פתאום, הוא אומר ככה, הוא אומר, פתאום ירד אור לתוך הבית דין, ובאור הזה היה, זה לא בדרך של דיבור, זה היה בדרך של גילוי, האור הזה אומר לו, אומר לו, אתה יודע לך שאתה בן שלי, ואני אוהב אותך אהבה עמוקה מאוד מאוד, ומיד החזירו אותו לעולם הזה. היה לו כנראה איזה זכות שיהיה לו כזה גילוי. זה נקרא בעתיק התל ימילתא. זה שיש כזה מקום, יש כזאת בחינה, שהקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי, בכזאת היא האהבה, שבעצם היא אהבה שאינה תלויה בדבר. מה הכוונה אהבה שאינה תלויה בדבר? הכוונה היא לא תלויה במצוות שלך ובזכויות שלך. זה אהבה יותר גבוהה מהמצוות של האדם ומהזכויות של האדם. וזה אומר אור החיים הקדוש. האהבה הזאת היא מבטלת את כל הקטרוגים שיש על עם ישראל. גם בכלליות וגם בפרטיות. אבל אומר אור החיים הקדוש, מאיתנו נדרש ההתחזקות באמונה הזאת. אנחנו צריכים להתחזק באמונה הזאת. לפני כמה ימים, שאלו אותי איזה זוג, אם יש להם איזושהי בעיה, שאלו אותי ללכת לפעול אצל מקובלים. אמרתי להם, תראו, אני לא אומר לכם לא, ללכת לפעול. אם אתם מכירים מקובלים שיכולים לפעול ישועות בשבילכם, עד רבה ועד רבה. אבל אמרתי להם, תתחזקו בנקודה הזאת. שאתם הבנים של הקדוש ברוך הוא, אתה הבן, את הבת של הקדוש ברוך הוא, והוא אוהב אתכם כזאת אהבה, שכנראה אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אבל יש כרגע דין קשה, ומשהו רפואי היה, יש כזה כרגע דין קשה, לא יודע, אנחנו לא יודעים מאיפה זה בא, למה זה בא, וכן הלאה. אבל תתחזקו באמונה כזאת, שבוודאי הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אתכם, וירפא אתכם בכל הרפואות שיש אצלו, ויעלה אתכם מעלה מעלה, ולמה? כי הוא אוהב אתכם. בגלל משום, בלי שום סיבה שתלויה בכם. זה נקרא אהבה שאינה תלויה בדבר. זה אומר, אור החיים הקדוש, זה הסוד של שביעי של פסח. בשביעי של פסח התגלה האור הגדול הזה, החיבור, יש כזה דבר שנקרא אהבה כללית ויש אהבה פרטית. אהבה כללית זה שאדם מרגיש קשר וחיבור עם הקדוש ברוך הוא,
אבל זה בבחינת כלל ישראל. משהו בבחינת כלל ישראל. אבל יש מדרגה יותר גבוהה, שאדם מרגיש הרגשה אמיתית. וכמו שהחזון אומר, ומי שלא מרגיש את זה, קשה מאוד להסביר את זה. רק נגיד מה זה. אנחנו גם כן מקווים לזכות לזה. אבל כתוב בספרים הקדושים, שהאהבה הפרטית זה שהאדם מרגיש הרגשה אמיתית שהוא הבן היחידי ואין אף אחד של הקדוש ברוך הוא. ובאמת, לעתיד לבוא, כל יהודי ירגיש הרגשה אמיתית שהוא הבן היחידי של הקדוש ברוך הוא. אבל נדע שיש עוד הרבה בנים, ובכל אופן נרגישה שכל אחד הוא הבן היחידי. איך זה יכול להתקיים? זה כבר, כשנקבל את זה נדע. אבל יש כזה מקום. זה נקרא הקשר הפרטי ומיוחד של כל נשמה ונשמה עם הקדוש ברוך הוא. זה מתגלה, זה הסוד של שביב של פסח. הבחינה הזאת. הוא מוסיף על זה רבנו הרי הקדוש, דבר נפלא מאוד, הוא אומר, וכשמתגלה, בעתיק התליה מילטה, כשמתגלה האור הזה, אז האדם מקבל, האדם יכול להגיע למצב מכוח הגילוי של ההערה הזאת, שברגע אחד כל החיים של האדם השתנו. מכיוון שאם הגיע האדם למצב הזה, ושם הוא זכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בבחינה הפרטית, באמונה הזאת, הוא זכה להתחבר, אז הוא מסביר רבנו הרי הקדוש, שאז האדם יכול לקבל כוח עצום ונורא שישנה לו את כל הדרך שלו בחיים. כל דרכי החיים שלו ברגע אחד יכולים להשתנות. כי המקום הזה הוא כל כך גבוה שהאדם בזכות זה יכול להפוך את הכל, להפוך המון קשיים וגזרות ודינים, הכל להפוך לרחמים. אז בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בחג הזה, שזה יקרא חג החסדים, זה חג של אהבה, לקבל את כל הבחינות, של החג, והעיקר כמו שאמרנו, זה לקנות יין, מיץ ענבים, מצות, זרוע, וכל המרבה בשאר הדברים הרי זה משובח, ורק לקיים את המצוות של הלילה בשמחה. לזכור, שותים יין, אהבת התורה. אוכלים מצות, אהבת השם. אוכלים קרפס, מתקשרים עם רבנו. זה ההתקשרות בזמני הקטנות. שאם יבוא אליכם איזה מקובל והתגאה שהוא יודע הכוונות, תגידו לו, גם אנחנו מקובלים, גם אנחנו יודעים כוונות. קרפס שווה רבי לחבל. זה הכוונה של ברסלב. ובעזרת השם, בכוח זה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ויראה לנו בכל זמני הגלות, שזה ממש דקות. אז כך, רק לסיום, כל מי שיודע, מכיר, בעלי עדרים של כבשים, עיזים, להתחיל להגיד להם שכדאי להם, יהיה פקקים בדרך לירושלים. כדאי להם להתחיל לעלות לירושלים. תגידו להם, זה מומלץ כבר להתחיל לעלות את העדרים לירושלים. זה יהיה לחץ מאוד גדול. השנה הזאת, זה מאוד, כולם יצטרכו ביום חמישי בלילה לקנות כבשים ועיזים, לרוץ לבית המקדש. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים. אז בעזרת השם, יש ברוך השם דיסקים, וכל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה. זה ממש, כל מי שעוזר בעניין הזה, שידע שזה דבר, זה שליחות מאוד מאוד גדולה. ברוך השם, כי היום עם ישראל, נמצא באמת רגע אחד לפני הגאולה. אני לא יודע כמה זמן זה הרגע הזה, זה רגע של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מאמינים שזה, מקווים, רוצים שזה יהיה מהר, אבל באמת אנחנו נמצאים לפני הגאולה, והנשמות, ברוך השם, רואים, משתוקקות, כוספות, ממש בכל מקום, הנשמות כוספות לקדוש ברוך הוא, רק הרבה פעמים אנשים לא יודעים, מקבלים דיס, מקבלים איזשהו ספר, וזה יכול לשנות להם את כל החיים. זה כתוב הרבה בספרים, צריך לדעת, אם מישהו נתן דיסק והוא בזכות זה יתעורר בתשובה, יש לו שותפות עם היהודי הזה בכל המצוות שהוא וכל התולדות שלו יעשו. ככה זה כפשוטו. לכן הנקודה הזאת של זיכוי הרבים זה נקודה מאוד מאוד גדולה, ממש נקודה מאוד גדולה. אז כל מי שיכול, אחד המרבה ואחד הממית, אז רק לכוון לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא ולעורר את נשמות ישראל. אין נחת רוח יותר גדולה לקדוש ברוך הוא שנשמות ישראל מתעוררות בתשובה. זה דבר אחד. דבר שני,
זה, ברוך השם, יש עכשיו בדפוס ספר חדש, שאנחנו מאוד מקווים שהעריכה שלו הייתה יותר ככה קלה, שבאופן כזה שיותר אנשים יוכלו לקבל, השתדלנו להקל ולקבל את הדעת של רבנו. והספר הזה, אנחנו מקווים, אנחנו מרגישים שזה יוכל יותר להתקבל בתפוצה גדולה. אבל ברוך השם, כדרך הדברים, יש לנו מניעות גדולות מאוד על הממון. אנחנו הכנסנו את הספר להדפסה, בגלל שזה חודש ניסן, והאור החיים הקדוש אמר לנו, תתחזקו באמונה, אז הכנסנו את זה להדפסה בדרך של אמונה. לא, אין לנו עדיין את הכסף של ההדפסה. אני יכול להגיד, ההדפסה זה 17,000 שקל, ברוך השם קיבלנו 500 שקל. אנחנו מתחזקים בדבר הזה. אז כל מי שרוצה ויכול לעזור בהדפסה, אז שיבוא אליי או אל תמיר ויגיד מה שהוא יכול, ואפשר גם בתשלומים, כל אחד מה שהוא יכול, זה בעזרת השם, שכל הכוונה שלנו, כל הרצון שלנו בזה, זה ממש דבר פשוט, לעורר את נשמות ישראל. עם ישראל צמא חסדי השם. נתתי רעב בארץ, רעב וצמא, רעב לו ללחם, צמא לו למים, כי אם לדבר השם. וזה הולך ומתחזק, אנחנו מסתובבים הרבה בארץ, רוצים לספר ממש בשמחה, זה ממש נותן כוח גדול מאוד, כל מקום. כשאנחנו מגיעים, אנחנו רואים, התשובה הולכת בגדלה. התקשורת, איך קוראים לזה? תקשורת? תשקורת, איך זה נקרא? האותיות התבלבלו לי. תשקורת. תקשורת. לא, תשקורת. אה, לא? תהיתי. התקשורת שהיא תשקורת. זה הכל לבלבל. זה במקום לדבר על הדברים האמיתיים, על לראות את עם ישראל באמת בנקודה האמיתית שלו, אז הם מדברים כל היום שטויות, זה רב עם זה, זה רב עם זה, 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 זה עכשיו אמר גנאי יותר גדול על זה, כל הזמן זה כזה דמיונות, שטויות, מה שהם מדברים שם. ובאמת, הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, ישחק למו. הקדוש ברוך הוא יושב, צוחק ומחזיר את עם ישראל בתשובה. אז לא להתבלבל מהחיצוניות שאנחנו רואים. ברוך השם, עם ישראל מתעורר ומתחזק בתשובה עצומה, עצומה, זה ממש בכל מקום. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, שנעזור לקדוש ברוך הוא להחזיר את עם ישראל בתשובה. שנזכה להיות השליחים שלו. אז אכן, אחרי זה אני חוזר, כל מי שרוצה להשתתף, לעזור בהוצאת הספר, שיגש אליי אוהל תמיר, ותבוא עליו בברכה.